שלום לכולם, אני ה-Wi-Fi Traveler ואני יוצא היום לברר אם אנשים רוצים לבקש סליחה ממישהו לקראת יום כיפור. יום לפני יום כיפור, הוא פתאום לא זוכר. איפה זה מתפרסם? אז את לא מכרת על כלום, כאילו שנה מושלמת. איפה זה מתפרסם? איפה זה מתפרסם? אני לראות איך אני נראה פה. בוואי זה עצר. חצי, גם אתה נראה את הציוד הזה? אה. שזכית בווי-פיי טראבל. נכון? לא, לא שמעתי. אתה זכית בווי-פיי טראבל. זה בכל. יאו שילינג מזל טוב. אתה זכית בווי-פיי טראבל. יא מלך. כל הכבוד אחי! וואי, מה זה? ירמלך, רגע, אני אהיה בגוגל? אני אהיה בגוגל? הוא עם הג'יפ הכי פנסור, כן. מה קורה? רגע, מה אתם רוצים לבקש? כאילו, קודם כל לבקש סליחה ממישהו, מחר יום כיפור. בכלל משהו שאנשים ימצאו. אין כזה דבר באמת שנה. אתה זכית בזה, תראה לי אתה. כמה הם משלמים לך? אני מחר הולך להידפק באף. אני מבקש סליחה. אני מבקש סליחה. אני מבקש סליחה מהעם. מכל עם ישראל. חודשיים! למה חצי שנה? חודשיים! הבן המחכי ברמזל, הכי ברמזל. ולנו על מיני ישראל, אלה אל אבינו.